למחירה 26 יחידות של סלסלות אחסון שהיו במקור שייכות למקרר תעשייתי. כל סלסלה אורך שלה 54.7 סנטים, הרוחב 30.5 סנטים והגובה 17 סנטים. יש כ-26 יחידות ויש פה עוד שתי יחידות שבערך בגודל הם חצי מהגודל. היחידות הגדולות, כל יחידה ב-20 שקלים. ניתן לפנות לשחר בטלפון 054-222-1119 ולבוא ולקחת את הסלסלות האלה. מצבם חדש, לא עשו בהם בכלל שימוש.